קנדלך. יש קנדלך במרק ויש קנדלך בצ'ונט. אנחנו רוצים ללמוד היום איך עושים קנדל בצ'ונט. אז קודם כל, בטטה, שתי קישואים, שמן, פפריקה מתוקה, זלץ, מלח, כידוע, פלפל שחור, כוסיתה רק אפשר, אבל זה לא תמיד לא קשור, וקילו קמח. לא חייב לקנות דווקא שלהם, שמאוד יקר, אולי הם שמו בזה יעלומים, לא יודע, חברת מהודר, אבל אפשר גם כל קילו קמח שהוא, עדיף קמח מלא. בואו נתחיל לשים את הקמח פה, ואנחנו פשוט מגרדים את הבטטה ואת הדברים האלה שיהיו מגורדים. בינתיים אני אספר לכם סיפור. בגלל שזה פרשס פינחוס, אז פינחוס מדברים על קנואס. מאוד כיף להיות קנואי, אבל מאוד קשה להיות כזה. אני חייב לספר לרב אמרום בלויט, מה שאבא שלי, רב חיים בורשטיין, נכון לו ברכה, סיפר, שהוא ראה, הוא היה אחד הקנואים שכולם, כל הזמן מתגאים בו, כל מי שקנואי. היה פעם ברפאל, היה אולם חתונות, רפאל היה מקום של בנוי ירושלים, רב מוישה ירנטל, מאותם 3-4 יקים שהם הקימו לאידי אחרידיס את כל המוסדות הגדולים, בטח למעלה יולדות, בנוי ירושלים, וביסלה פלייטס, אני לא זוכר עוד, לערבה לך את שערי צדק, היקס שהקימו כמו שצריך בעיד האחרדיס. והייתה חתונה שמה שרבם קוטלר, המנהיג הגדול של אגודת ישראל, השתתף שמה. הוא היה בארצות הברית והוא הגיע לפה, ורבם רומלוי גם כן השתתף באותה חתונה. זה היה בזמן שהירדנים שלטו על מזרח ירושלים. באמצע החתונה הם התחילו להפגיז. ורבאום קוטלר נכנס ממש לפאניקה וללחץ. רבאום בלוי הקנוי הגדול, היריב הגדול של רבאום קוטלר, תפס אותו, חיבק עוד רבאום קוטלר, זילף עליו מים, ולקח אותו לבית שלו לא רחוק משם. היה לו יינות מאוד ישנים. הוא לא נח, הוא לא שקט סביבו עד שהוא השיב את רוחו, והוא שחרר אותו חזרה למלון שלו. אותו דבר רבאום בלוי היה מארח המון המון אנשים, חילונים, לא משנה מי ומה, הוא היה קנוי, אבל אוי הייב ישראל. מה שממש ממש ממש רחוק מאוד מאלה שקוראים את עצמם בשמו, אבל הם מתחברים לאוי וישראל. ברוך השם שאנחנו יודעים, וגם רב שמעון שפירא, שהיה קנוי מאוד גדול, חמי רב שיבר רובינשטיין זוכר, שהוא נסע שעה וחצי ממירון לחיפה ודיבר עם הרב נריה, שהוא היה מהשפיץ של המזרוחי, של הקנוי, של ה... ציונים כאילו, כי זה לא היה אישי. נחזור לקנדלה. בצל מטוגן. מאוד חשוב לשים, כי יש לזה את כל הגשמקית. ציבלה. יפרגית את ציבלה. כמו שאומרים, אזוק דה הגודה ונאמן די קנדלה. הוא אומר את הגודה, אבל מתכוון לקנדלה. עכשיו, יש לנו את זה, וניקח עכשיו את הקמח. ונשפוך את כולו לכל הדבר הזה. איזה קמח, ובטח שילמנו על זה כל כך יקר. בטח. איזה חברה זאת? מהודר. עם שם כזה, אתה לא יכול. קסר שום גיטיינס. ועכשיו בוא נקרא מפה, מה יש לנו פה? קילו קמח כתוב שמנו. בצל מטוגן שמנו. בטטה קישואים שמנו. עכשיו יש לנו לשים... 3 כוסות שמן. אנחנו לא אוהבים להשתמש בחד פעמי, חד פעמי ופלסטיק, חוץ מזה שזה ממלא את הארון, ממלא את השולחן ונשפח כל כך מהר, ממלא את הפח ועולה הרבה כסף, זה גם מזיק לסביבה. מה לעשות שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, תראה שבראתי עולם יפה, אל תהרוס את זה כי אחריך אף אחד לא יוכל לתקן. אחרי חיות אפשר לתקן, אחרי בן אדם שהורס מאוד קשה לתקן. אז 3 כוסות שמן, זה הכוס השלישית, מכל זה הופך להיות קנדלך, קנדלך בצ'ונט, לא סתם קנדלך, יפה מאוד, ו3 כוסות מים רתוחים, ויסגי כוח טבאסר, אינץ, צבי, אגב אם מדברים על פרשס פינחוס השבוע, יש משהו ששמתי לב לראשונה, כתוב שדון היה לו רק בן אחד.
חושים. הוא היה פוטר מכל המצווס. ילד נכה אחד היה לדון. קוראים לו חושים, שוחום, זה מתחלף. אבל ממנו יצא 64,000, אם אני לא טועה, שבט שלם. מילד נכה אחד. לא לזלזל בהם. יש לנו עכשיו את הכל, ונשאר לנו קצת מלח ופלפל. מלח. וישי דורד, כפית וחצי, בבקשה. אינץ, מתאר. ופפריקה מתוקה. כמה? לפי הטעם. אני אוהב את הצבע הזה. אה? איזה צבע זה עושה פה? ועכשיו, לחיים קטן ו... מתחיל להרבב. מתחילים מלמעלה קצת, כדי שלא יהיה... שלא הכל יעוף החוצה. שיכירו אחד את השני, שיעשירו אחד את השני. המלח יספר לפלפל, הפלפל יספר לפפריקה, הפפריקה ירגיש את הקמח, והקמח ירגיש את המים. כל זה מהמתכון של זוגתי לבייז רובינשטיין, כן, אחות של ראש העיר, הבת של שיברל חמי. ואל תתעצלו לערבב כמה שיותר. ככל שהם יכירו אחד את השני יותר טוב, התחושה שלכם בשבס, שתוכלו את הקנית לבצ'ונט, יהיה הרבה יותר. אז מירס, סזר זינגן אנדרש. אוקיי, תקף מסיימים את זה. זה הופך להיות בצק, מחכים קצת, עד שההיכרות ממש תהיה בר קיום, מה שנקרא, שורר, בורר וקיים, ואז תחלקו את זה בכמה שקיות לפריזר. וכל שבוע, כל אחד לפי הכמות של האנשים הסועדים אצלו, יוציא וישים בתוך שקית קניידל, לקובל צ'אבס, אגיטן צ'אבס אייך.